הדבורה. אחד התהליכים המופלאים והנפלאים בבריאה היא תהליך יצירת הדבש. בממלכת הדבורים אנחנו מבחינים כמו בחיים, במלכה, שליט יחיד שאותה משרתים נחילים שלמים, פועלות, שומרות שמסייעות למלכה לעמוד במשימה, יצור הדבש והשמירה עליו. כדי לשמור על התהליך קיבלה הדבורה אמצעי התגוננות, העוקץ. עקיצת הדבורה לא תמיד עוברת בקלות כל כך, ולפעמים היא מעיבה על המתנה הנפלאה והמתוקה שאנו פונים אליה ואומרים לא מדובשך ולא מיוקצך. הדבש האמיתי יש בו הכל, הוא מרפא ומזור לחולאים רבים. תורתנו הקדושה נמשלה בגלל מתיקותה האמיתית והתאורה לדבש. תינוקות של בית רבן בהתחלת הלימוד של האותיות הקדושות, כדי להמחיש להם את מתיקות הלימוד והמעשה, נותנים להם ללקק דבש דבורים טהור ומברכים אותם שכך ימתק עליהם לימוד התורה. התהליך מייצור הדבש על ידי הדבורה ועד להגיעו אל ביתנו בצנצנת. הדבש נכנס על ידי הדבורים הפועלות לתוך חלות דבש שבזמננו, הזמן המודרני, נעשה מתועס, דהיינו, החלה נעשית מחומר סינתטי. הדבש נשמר בחלות על ידי דונג שמופרש מהדבורה. החלות נכנסות למחבש ענק שמנקה ומפריד על ידי פעילות מהירה ביותר את הדונג מהדבש ומנקה בצורה מוחלטת את החלות. הדבש נשפח לתוך בריכות ומועבר על ידי צינורות לחביות. הדבש נשטף במים שבגלל כובדו מופרדים הפסולת והמים מהדבש, והדבש הטהור זורם לתוך הצנצנות. בדבש זה אנחנו טובלים ביום הקדוש ראש השנה את התפוח ומברכים את כל עם ישראל בשנה טובה ומתוקה.